בישראל הרבה אנשים סובלים מבעיות שיער כתוצאה מבעיות הורמונליות ובעיות סביבתיות. הפתרונות לכך הם רבים, כגון תוספות שיער, כגון טכניקות של משחקי שיער למילוי שיער שאנחנו עושים פה, אבל היום אנחנו נדבר על הפתרון האולטימטיבי שהוא השתלת שיער בשיטת FUE. תחום השתלות השיער הוא תחום מאוד גדול. קיימות שתי שיטות עיקריות בתחום זה, שזה FUT ו-FUE. FUT זוהי שיטה שבה חותכים רצועת אור מהעורף ומשתילים בחלק העליון של הראש. כמובן שאחד החסרונות הגדולים בשיטה הזאת היא שנשארת צלקת מאחורה שאינה מגלידה והיא נשארת שם לכל החיים. יותר מזה, אני יכול לומר שזה לא מכסה את כל הראש. לכן השיטה הזאת היא קצת נשארה מיושנת והיא לא עדכנית לגבי היום, היא לא רלוונטית.